אוקיי. דירוג פופים שיש לנו עם איתי, הוא סתם מתבייש. אוקיי, יאללה, איתי, תביא את הפופ הראשון, תעביר עליי פופים. אוקיי, יש לנו כאן גוקו סופר סייע. קיבלנו אותו ב-90 שקל, הוא שווה רק 55 שקל. חרא עסקה. הפופ הבא, ספיידרמן, אין דרך הביתה, מושי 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 קושי. אוקיי, אנחנו מדרגים אותו 10 מתוך 10, יצאנו אותו בדין שווה. חברים. טוב, הבא. בלבז'ו. הם בלבזורי. מאכל אותך בלילה. יאללה, נקסט, אחלה פופ. אוקיי, בלק הדבק. אחלה, ג'ינג'ר. קיבלתי אותו לפני איזה 3 שנים, נחמד. תעביר. קווין דחנה שעדיין בקופסה, כי קיבלתי אותו היום. בוס פוגיניו קקריניו, שאוהב מאוד ילדיניו. תעביר. רייצ'ו. סתם פוקימון חמוד, האוויר. הארי פוטר שנשברו לו המשקפיים, תראו, הדבקתי אותם עם סלוטאפ. יש לנו עוד משהו איתי? כן, יש לנו עוד. אוקיי, סקורבני, הוא ישרוף אתכם. איך היה נחמדה סך הכל. וגם זה לא בדיוק נחשב פופ, אבל זה ממקדונלדס, הוא עושה ככה. וגם גוקו בלק, מטורף כאן הכל. נודר, שימו סאב.